תגיד, היה איזה מישהו שהוא פעם פגע בך והוא נהרג בצורה משונה מאוד? הרבה פעמים. באופן כללי זה קורה. מישהו אחד זה קורה הרבה. צחק עליך. כל האוהבים שלי מתים במוות משונה. מי היה האויב הכי גדול שלך? אני. היצר הרע שלי. האוהב הכי גדול שלי זה היצר הרע שלי. זה האוהב, אני האוהב הכי גדול שלי. היצר הרע שלי. אומרים שבן אדם יכול להיות לשנוא את עצמו יותר מכל מי ששונא אותו. מה? אומרים שבן אדם יכול להיות שהוא ישנא את עצמו יותר מכל מי ששונא אותו. מה? אומרים שבן אדם, אפילו אם כולם יאהבו אותו והוא ישנא את עצמו, זה לא יעזור. זה נכון? שמה? אפילו אם כולם יאהבו אותו והוא ישנא את עצמו, זה לא יעזור. הוא עשה מה לעצמו? הוא ישנא את עצמו, הוא לא אוהב את עצמו. זה לא יעזור, נכון, זה לא יעזור. אז מי האוהב הכי גדול שאני חושב, חוץ מן היצר הרע שלי, זה הבן אדם מאוד עשיר, אולי במאפיה, אולי חברות תקליטים. מה זה המאפיה? מה ההגדרה של מאפיה? המאפיה זה כזה כנס פולשים יהודים, איטלקים, שיש שם הרבה כוח והשפעה וכסף עושים רצח וגזל וגניבה. לא מפחדים מהמשטרה? גם יש משטרה, גם יש מוסד, יש שם רבנים, יש כל מיני. יש להם רבנים למאפיה? כן, יש רבנים משהו. רבנים כאילו... אני מכובד במאפיה דורב. רבנים חרדים או... חרדים. אני מכובד, הרבה מאפיה מכבד אותי בתור רב. אבל לא נראה לי כסף עדיין, אבל לא יודע אם הוא יכול לקבל כסף, כי זה גזל. אז... שנייה, אסור לקחת כסף מהמאפיה, לא גם אם הם נותנים. לפי השולחן ערוך, זה יכול גזל, זה אסור לקחת כסף כשבא מגזל, זה אסור. ומיסיונרים שהרוויחו כסף בצורה, נאמר, בצורה טובה, לא יודע איך, הם עבדו והשיגו כסף והם נותנים לך. מה? אם מיסיונר שעבד הרבה שנים באיזה חברה, נותן לך כסף מהחברה שהוא עבד. מיסיונר? מיסיונר. מה זה מיסיונר? אחד שרוצה להמיר את הדת של יהודים. הוא רוצה להמיר את הדת, להפוך יהודי לנוצרי. מישהו שרוצה להפוך יהודי לנוצרי? כן. ומה השאלה? מותר לקחת ממנו כסף? מיסיונר? אם הוא נותן, אם הוא מחלף. אם הוא חוזר בתשובה ויש לו הרבה כסף? כן. וכסף זה לא בא בגזל? לא, הוא עבד בחנות. השיג את הכסף מחנות. זה כלומר שגוי היה נוצרי הפך להיות בן נוח ועכשיו רוצה לתרום כסף? כן. למה לא? ואם הוא עדיין גוי אסור? חושב שזה מותר. אפילו אם הוא עדיין גוי? זה עדיף לקחת תרומות מיהודים, כי כאשר מישהו, זה כתוב, לא, אני מדבר שבן אדם הוא במצב קשה, פיקוח נפש, אף אחד לא עוזר לו, ורק איזה מיסיונר מוכן לעזור לו. מותר לו לקחת? פיקוח נפש, יכול להיות שדוחה את האיסור, אולי יכול להיות שזה דוחה את האיסור של לקחת כסף עובד עבודה זרה, יכול להיות. יש כלל, פיקוח נפש של הרבים דוחה את הכל, ופיקוח נפש דוחה את איסורי שבת כמו מלאכה. יכול להיות שפיקוח נפש גם דוחה את איסור מלקחת כסף מעובד עבודה זרה. למשל, בשולחן ערוך יש הלכות כישוף, שיש סוגים של כישוף של אסור, אבל במקרה של פיקוח נפש זה מותר לעשות את כישוף הזה. זה נתפס, כן. אתה מבין? פיקוח נפש דוחה הרבה דברים. חוץ מותר לכתוב רצח, עבודה זרה והעריות. אתה יודע מה זה השפעות? מה? השפעות. להשמיע מלאכים שיעזרו לך. כן, אני יודע. אם בן אדם יש לו, הוא במצב של פיקוח נפש, מותר לו לעשות את זה? כשיש למישהו מצב של פיקוח נפש... ואף אחד לא עוזר לו, אף אחד לא מוכן לעזור לו. הקדוש ברוך הוא לא רוצה לעזור לו? למה שלא יקרא לקדוש ברוך הוא יחזור בתשובה? שיחזור בתשובה שלמה ותקן את עצמו, את המעשים והבנות שלו, והקדוש ברוך הוא ירפא אותו.
הקדוש ברוך הוא מרפא אותנו ממחלות אם לא חוזרים בתשובה. כשמביא על משכב זכר, שזה הביא איידס, כי אין דיני נפשות, בפרק אבות, פרק ה' אומר שכשמבטלים את דיני נפשות זה מביא דבר כמו עז עולם. מה האיידס, הרפואה יודעת איך לרפות את זה לא? יש שיודעים לרפות את זה, ויש רק למעט אנשים זכות להתרפות. צריך זכות להתרפות. ולרוב הגדול הם רשעים, בגיל המוות, אז השם לא מרפא אותם, משאיר אותם למות, יותר כמה זמן עד שימותו. אפילו שהאנשים האלה הולכים למישהו שידע לרפות? מה? אפילו אם השם לא רוצה שהם יתרפו, זה לא יעזור. מי שירצה לא יעזור. אם השם לא רוצה שירפו, זה לא יעזור. ואם מתרפאים, והשם יהרוג אותם בדרך אחר, בתאונת דרכים או משהו כזה. מבין שזה מישהו שעובר עבירה, שהוא חייב מיסה, הקדוש ברוך הוא ידרוש ממנו באיזשהו שלב בזמן, ולא בזמן הבא. רב נחמן מברסלב אומר לפגם הידוע לא מועיל תשובה. מה? רב נחמן מברסלב אומר שבזוהר כתוב שלפגם הברית לא מועיל תשובה. ורב נחמן אמר שהוא היחידי שיודע שכן מועיל תשובה. מה הכוונה? אוקיי, פגם הברית זה לבטלה. רב נחמן של ברסלב אומר שאין בזה תיקון ומישהו חייב קרס או גיהנום לא, בזוהר כתוב. בזוהר זה כתוב רב נחמן אומר שהוא היחידי שמבין שכן אפשר לעשות תשובה. מה הוא הבין שלא כתוב בזוהר? כתוב בזוהר שאסור. אוקיי, מה שהוא הבין שלא כתוב בזוהר, אני אגיד לך בדיוק. זה כתוב בתניא, באגרות תשובה, בתניא זה כתוב יש שני סוגים של תשובה. יש תשובה לטאטה, שלא מתקן את זרת הבטלה, פגם הבריס, ומישהו מת או נחרד או הולך לגיהנום, ויש תשובה דלעליה, שזה כן מתקן את הפגם הבריס זרת הבטלה. וזו תשובה שרב נחמן מברסלב שזה הובא בתניא. הבעל התניא ידע את התשובה לזה, שהוא המשיח האפשרי בדור שלו. אז מה זה תשובה דלעליה? הוא אומר... רב נחמן לא היה משיח? אני לא רוצה להתייחס לזה עכשיו. הבעל התניא ודאי היה... אתה מבין למה יש מחלוקות בין צדיקים גדולים? בכל מיני תקופות היה מחלוקות בין צדיקים גדולים. למה יש מחלוקות בינינו? כי אני רוצה לשפשף אחד את השני, לתקן את אחד את השני. זו הסיבה שיש מחלוקות בינינו. אנחנו רוצים לתקן אחד את השני, לעזור לך לשני. שמעת שהסבא משפולה ורב נחמן מברסלב... מה? הסבא משפולה ורב נחמן מברסלב חלקו אחד על השני. למה זה ככה? אני צריך להסתכל בעניין הזה ולראות באיזה נקודות חלקו אחד לשני, ולחפש בדעת תורה מה התשובה, מה התשובה האמיתית, ומי טעה במה, מי צדק באיזה חלק בצד של העניין. אתה מסתכל, מה אתה אומר על הגזרה הזאת שרוצים לגייס את כל בחורי הישיבות? מה? הגזרה הזאת שרוצים לגייס מלא בחורי ישיבות, זה ילך נראה לך או לא? לפי דעתי שזה ילך? אני שואל אם אתה חושב שזה ילך. אני חושב שמישהו שהגון ושומר את הברית וריק מעבירות, שזה מצווה גדולה לתמוך בו ללמוד תורה, וזה מחזק את כל העולם, לא רק ישראל, זה מצווה גדולה לתמוך בו, לתמוך בכספים. מישהו שפגע בברית ולא גוד וחולק על צדיקים כמוני ואני בחסד בשליח דוד, יעיף אותו לצבא, אפילו שם אותו בחזית, כן? שם אותו בקו. מי שחולק על הצדיקים כמוני משיח בן דוד, ששים אותו על הקו. תראה כמה צדיק בפרק גדול שלו, ותראה מה הפרק גדול שלו יעזור לו בשדה קרב. מה יש לך יותר? מה? יש לך יותר אנשים שחולקים עליך או יותר אנשים שמסכימים איתך? מה יש יותר? אנשים שמסכימים איתך או שחולקים עליך? אין לי מושג. יש עיקר בתורה, קשר רשעים אינו מן המניין מן התלמוד. זה אומר, הדעת של רשעים לא משנה. מה שמשנה זה אנשים טובים שבהם יודעים ואכפת מה זה טוב ורע, זה מה חשוב. כל הזבל בעולם עם הדעות השטותיות שלהם לא חשוב. שיעפו לעזאזל, מה אכפת לנו?